לכולם, וכאן טל ואבי מהחלק הקודם של הפרק, ואנחנו המשכנו מאיפה שהיינו פעם קודמת, והנה אבי ממשיך. התורו, ומי שלא ראה, אבי איתי עכשיו, חבר שלי מהכיתה, את הפרק הקודם, ואין לי מושג באיזה שלב אנחנו. וטוב, זה חלק שני. תנו. למה לקחת אותה למטה? עכשיו זה מגביל את זה. עכשיו, בום. כן? למה שמים לך את זה בעץ? למה לא באבן? קצת. סתם, אם היא לא פוגעת, היא כבדה. נכון? באמת זה זהו. קצת, כבד. אני מודע את טוב ותזרקת. רגע, נראה לי כזה. עוד שנייה כבר נגיע לרמה השלישית, אבל יש שלב אחד שהוא קשה. איזה שלב? נורא קשה. נצטרך בו להשתמש בדרקון. אבל אל תדאג, עברתי את כל העונה הראשונה. קלה. לא, עכשיו אל תעשה את הפיצול. זה יעוף עליהם. חשבתי שזה הפצצה? חשבתי שזה הפצצה? לא, אני רציתי שהוא ייפול באמצע. זה לא נופל באמצע כבר, אני אומר לך. אוי, זה באמת כבדה. וואלה, אתה צודק, היא באמת כבדה. שנייה. היא באמת... טוב, תורך. עשיתי עוד טובים. היא באמת כבדה. יאללה, צודק. באמת כבד. נופלת באמצע. יש. עכשיו אני הולך לעשות את זה. לא באמצע, תעשה פה בצד. לא, יואו, מרגישים את זה בשלט. נכון. לא, יש לך עוד אחד. לא, אין לי. היה לך את הכלים. צודק, לא ראיתי אותם. לא ראיתי אותם, אבל לא משנה, גם ככה לא יכולתי לעבור את זה. יואו, אתה טוב ברמות. יואו, עכשיו זהו, אתה עובר. שרת. בלי הפצצה. הייתי מקבלים. אביב. ועוד פעם אני אזכיר, כל פרק אני אזכיר, עד 10 דקות אנחנו עושים את הסרטונים. ויהיה חלק א', חלק ב', חלק ג', עד חלק ג', וזה יהיה, בוא נגיד, פרק, עכשיו זה פרק 1. פרק 1, למה אני מסביר את זה? בום. יש. יש פה עוד חזירים. איפה? אמת, ניצחת. הם היו שמה, אבל נכון לא ראיתי אותם. צוותיים, מסתכלים בדשא. ירוקים. אוי, זה עם הפצצה. מה? אוי, זה שלב כיף. הוא קל? הוא די קל. יש אותו לא ממאדם הגדול. אחרי זה יהיה את האדם הגדול. זהו. לך תראה. לא שם. לא, הוא שם עדיין. אז צריך אותו דבר. בום. איזה צעון. יואו, אתה לא מפסיק לנצח. מה זה רע? מה? יש! מה? אוי, זה חזיר קסדה. ראית? נפל על האבן גבוה מסגולמת. צודק, הוא עם קסדה, נו. זה היה אבן. זה המלך הכי חזק. אפילו הצהוב עם המהלך שלו אני חושבת. שנייה, בא לי לראות אם במצלמה
רואים יותר טוב? עם ה... שנייה, רואים יותר טוב? תגידו לי, לא, רואים ממש לא טוב. שנייה, סליחה. תראה. רואים ממש לא טוב. תראה. הנה, שנייה, גם חבר שלי יסתכל. וואו, בכלל לא טוב. עם האור יותר טוב, נכון? שנייה, תסתכלו, הנה אני, שלום. בוא נראה. זה הפצצה. איפה? הנה החזיר. וואו. יואו. תראה לי את השלב? זה קל. אני רוצה להגיד מעלה. לא, אל תפוצץ, הוא יפוצץ לבד, תן לו להתרכך באבנים. אל תפוצץ. אחד מת. עכשיו תעשה בצד. לא למעלה, לא למטה. לא, לצד, לצד. כן. יואו, יש! לא, וואו, עכשיו תעשה למעלה. למעלה תעשה. חשבתי שאין לי עוד אנקרי ברצינות. כן, אין קריבה. לא היית עושה את המהלך. יאללה, קח. אין לי. אני לא טוב בקריבה כל כך. בום. איזה קציץ. אותו דבר. לפי דעתי יהיה איזה 20 פרקים לסדרה שלנו. אויש! יו. תן לו להתרכך. בום. לא מת. אותו דבר בול. כן, אבל עשית את זה קצת לא משנה. עכשיו הוא מסתכל. עכשיו הוא מת. יש. אביב. אביב, תראה מה העונה השנייה נפתחה לנו. יכול להיות. אבל איך יוצאים? באדום? שנייה, אנחנו יוצאים, בוא נבדוק. שלבים. בוא נבדוק. אני שנייה בודק. בי. לא, עוד 8 כוכבים. עוד 8 כוכבים, אתם רואים? לא, קצת. יאללה, קדימה, קצת. בשביל זה, לא הבנתי, זה לא טוב לעשות עם הדרקון. כי זה לא מביא את הכוכבים. נכון. לא, זה עברנו. לא, זה לא עברנו. אתה לא זוכר? שכחת עברנו את זה לפני שנייה. שנייה, בוא. היה את השלב אחרי זה. איך יצאים? איך אתה יצאת? בזה. אז הולכים לאיפה של... הנה, אתה רואה שלב אחד קדימה. לא! למעלה. נראינו בזה. נכון, זה לא זה. צודק. יאללה, עוד קצת. עוד קצת אנחנו רואים את הרמה הזאת. זה. איך שלא נפל לך? זה אבן, טוב לא טוב באבן. אמרתי לך, טוב לא טוב. נכון, הוא לא טוב באבן. עכשיו תפסח את כולם. אתה רואה, הפצצה אפילו בלי המהלך של הצהוב יכול לשבור אבן. זהו, עברת? כן. אפילו בכניסה שלה. יואו, יש לנו עוד 2 דקות לצלם, זה חלק 3 וזהו. אולי נעשה גם פרק עד חלק 5 בכל זה. בגלל מציץ את הכל. הוא היה כמעט את הכל, הוא היה בפנים. נכון, הוא היה בתוך המבצר. כמעט בתוך המבצר כי הוא קצת נכנס. עכשיו הוא דחה. די, אתה טוב. לא מבין איך אני כל כך טוב, באקסבוקס זה קל. כמה? תמיד מהמחשב. 3? עכשיו נשאר לנו עוד 5. נכון.
5 כוכבים. מה זה? מה זה הגלגלים? הלבן. מה זה הגלגלים האלה? מה זה הגלגלים האלה? הגלגלים. אי אפשר להרוס אותם. הוא מת. חרבני ביתה. למה לא עשית? אוי, גרוע עם הלבן. כן, זה מבלבל מתי ש... הוא גרוע לבן. מאוד קשה. עברתי. מה? לא. עכשיו עברתי. יש לך אותו. בוא נראה, 3. לא, 1. כמה נשאר לנו? עוד 4. 4. 4, כן, 4. עשינו 3 ועוד... כן, 4. אוי, זה שלב מקצר. לא, זה קשה. אוי, זה שלב הזה. אוי, זה שלב מעצבן. פה אולי נצטרך את הדרכים. אבל זה לא מביא לנו זה. לא נורא. טוב, סליחה אם אנחנו עושים רמאויות, אבל אנחנו חייבים. זה שלב קשה, רצח, אבל בוא נראה, אולי נקבל את ה... לא, אפילו לא נגע. טוב, כי הוא מריץ כזה את האדמה. הוא מריץ את האדמה, אבל זה הולך הכל. אפילו לא הגעתי... פעם אחת, סליחה, עשיתי את זה, ואפילו לא היה לי... זה לא עבר לי את ה50 בפרק הקודם. יש לה קצת קשה. TNT, יש שם פצצה. לא תמיד את הפצצות. תסתכל. תסתכל על זה פצצה. לא תתפצץ. איך לפתוח? כך. אוי, חייבים כבר לעבור פה. אוי, מה? הכי טוב זה תפגע בזה. לא, זה לא פגע. זהו, לא עבר. פגעת בפצצה, אבל יש עוד 2. כדאי בהתחלה לפגוע בפצצה שפה. כן, מעיפה כדורים. יואו, בול! בול, ראית בול! פגע. יאללה. שיט, אני אעבור את זה, אני אעבור. יש! עברנו, לא, הוא עבר, הוא נופל, הוא לא עבר. יש, עברנו. לא עברנו, הוא היה נופל, אבל הוא נפל. אבל יש לו קסדה, זה עם הקסדה. אבל הוא היה נופל, הוא היה פצוע. כך. הוא של פרוחות. היה לו עיניים סגולות. איך אתה יודע את זה? אתה יודע מה עשית? אוי, יואו, יש לו... לא, אתה לא יכול. השני? אין סיכוי, זהו, יש לו 2 קרבצים ויש לך אין קרבצ 1 ויש 2 חזירים. אפילו... אם היה אפל הדבר, הוא היה כל כך פצוע. איך אתה הכנסת בול ביצה? יופי. בוא נקווה שאנחנו עוברים. יואו, אז אם עכשיו הזית של אף היה פוגע בחזירים. וזה לא משתמש בדרכון. זה אפשרי זה אפשרי לעבר, אז לא נשתמש בדרכון. עכשיו עוברים לשחק, אני אסתכל במצלמה. יואו, איזה פיצוץ. יואו, עכשיו יש לי סיכוי. יש! יואו, מה זה? מה, עברת? כמעט! שדרי. מה זה כאילו פגע בקרש? יואו. אחד מת. לא היה לי סיכוי, לא היה לי... הוא בנה לו אוהל. יש לו אוהל, הנה אוהל. עדיין, כל אני לא רוצה לעבוד אותו. אפילו בלוגרמית.
יואו, אביב, נראה לי שאנחנו הגזמנו קצת עם הפרק. לא נראה לי שאני אעלה אותו